טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. טוב ללכת אל בית אבל, מלכת אל בית משתה, באשר הוא סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו. טוב כעס משחוק, כי ברוע פנים ייטב לב. לב חכמים בבית אבל, ולב כסילים בבית שמחה. טוב לשמוע גרת חכם, מאיש שומע שיר כסילים. כי ככל הסירים תחת הסיר, כן צחוק הכסיל, וגם זה האבל. כי העושק יולל חכם, ויאבד את לב מתנה. טוב אחרית דבר מראשיתו, טוב ערך רוח מגבע הרוח. אל תבהל ברוחך לכעוס, כי חס בחק כסילים ינוח. אל תאמר מהיה שהימים הראשונים היו טובים מאלה, כי לא מחוכמה שאלת על זה, טובה חוכמה עם נחלה, ויותר לרועי השמש, כי בצל החוכמה בצל הכסף, ויתרון דעת החוכמה תחייב עליה. ראה את מעשה האלוהים, כי מי יוכל לתקן את אשר עיוותו, ביום טוב היה וטוב, וביום רע ראה גם את זה, לעומת זה עשה האלוהים. על דברת שלא ימצא אדם אחריו מאומה. את הכל ראיתי במייב לי, יש צדיק עובד בצדקו, ויש רשע מעריך ברעתו. אל תהי צדיק הרבה ואל תתחכם יותר, למה תשומם? אל תרשע הרבה ואל תהי שחל, למה תמות בלא איתך? טוב אשר תחוז בזה, וגם מזה אל תנח את ידיך, כי ירא אלוהים יצא את כולם. החוכמה תעוז לחכם, מעשרה שליטים אשר היו בעיר. כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. גם לכל הדברים אשר ידברו אל תיתן ליבך אשר לא תשמע את עבדך מקלליך, כי גם פעמים רבות ידע ליבך אשר גם אתה קיללת אחרים. כל זו ניסיתי והחוכמה אמרתי, איך קמה והיא רחוקה ממני. רחוק מה שהיה ועמוק עמוק ממצאנו. סבותי אני וליבי לדעת ולטור, בקש חוכמה וחשבון ולדעת רעש הכסל. והשכלות עוללות ומוצא אני מר ממוות, את האישה אשרים את סודים וחרמים ליבה אסורים ידיה. טוב לפני האלוהים ימלט ממנה וחוטאי לחד בה. ואיזה מצאתי אמרה כהלת אחת לאחת למצוא חשבון, אשר עוד ביקשה נפשי ולא מצאתי. אדם אחד מאלף מצאתי, ואישה וכל אלה לא מצאתי, לבד ראיזה מצאתי. אשר עשה אלוהים את האדם ישר, והם הביקשו חישבונות רבים.